עורך דין פומרנץ, בואי תספרי לנו מה האינטרס שלך למנוע הריסת בתי מחבלים ששחטו ורצחו יהודים. למנוע את הפיגועים הבאים. לא, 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 יש עוד פיגועים כל הזמן, ואתם מעכבים את כל הריסת בתים האלה, והתוצאה היא שיש עוד ויותר, יותר ויותר רצח של יהודים, ודם יהודי נשפך. מה שאתם עושים, למה החברה הישראלית לא משקיעה שקל בכם, וכל ה-37 מיליון שקיבלתם בצחון זה מחול? אולי המוסר שלכם רקוב? אולי יש משהו רקוב במוסר שלכם שאתם דואגים למשפחות מחבלים, וגם בעקיפין מייצגים אינטרסים של מחבלים, רוצחי יהודים? זה נראה לך הגיוני? זה נראה לך מוסר שפוי? את קמה בבוקר, זאת אומרת, ואת גאה במה שאת עושה? אנחנו חושבים שזה דבר שפל מה שאת עושה. אנחנו חושבים שזה לקוי מאוד. זה עלוב. ואת מתחבאת פה עם עורך דין דקה בתוך המשרד שלכם, בתוך המבנה פה, ואתם חושבים שאנחנו נפסיק לצלם אתכם, אבל אתם עושים דברים חמורים מאוד. אתם בעקיפים גורמים לזה שזה יימשך מעגל הדמים הזה. ואנחנו גם נחכה שאתם תצאו. חברים, באיזשהו שלב הם הרי יצאו. ואנחנו נמשיך לצלם אותם. אז תעשו לי טובה בזמן הזה שאתם צופים בנו. עד שהם יצאו, כי הם יצאו מתישהו, זה תמיד קורה, הם תמיד מתחבים, כי הם רוצים את ההתייעצויות לעשות בהתחלה, בלי שהמצלמה שהם תרצו על הפנים שלהם, אבל זה מה שאנחנו עושים. אנחנו חושפים אותם, והמחבל השפל הזה, אבו שוקרי, איך שקוראים לו, שביחד עם רפאי שחטו עם גרזן שלושה יהודים באלעד ופצעו עוד אחרים. אחד מהם, בוא נזכיר את השמות שלהם, כי אנחנו לא, אנחנו רוצים פה לדבר על דבר שהוא, מה שנקרא, המורפי, או בלתי נתפס בהיגיון שלנו, בסרט שלנו. יונתן חבקוק, אורן בן יפתח ובועז גול נשחטו על ידי האנשים האלה, על שתי המחבלים הנתאבים האלה, שגם קיבלו אחלה סיגריה שתפסו אותם. אנשי כוחות הביטחון, אנחנו כרגע מצלמים את צוות המוקד להגנת הפרט, ארגון שתול, שפל, שפוגע בחוסן הביטחוני של מדינת ישראל. 37 מיליון שקלים קיבלו בעשור האחרון מממשלות זרות. כל החברות, כל המדינות שאתם מבקרים, שאנחנו הישראלים מבקרים באופן קבוע באירופה, ולצערי גם תורים לכלכלה שלהם, הם לא שגם משלמות על זה. יש לנו את ממשלת גרמניה, צאצאי הנאצים שמככבים שם, הקרן החדשה לישראל, אחת הספונסרים החזקים ביותר, כסף שמגיע מאמריקה. יש לנו את כל מדינות סקנדינביה, ואת בלגיה ואת ספרד, כל כך פופולרי לבקר שם, אבל הם מממנים אותם. הם מממנים את האנשים השפלים האלה. עוד מעט עורך דין מיכל פומרנץ תצא, הם עורכת דין דקה, נדיה דקה, ואנחנו נצלם אותם ונחשוף אותם ונראה לכל המסורת את הפרצוף הנתאב שלהם, מה שהם חושבים שהם עושים עם הכספים שהם משעות זהורות, מטמא לנו, קורע לנו את החברה הישראלית. אין לגיטימיות לדיון הזה. הדיון הזה זה להשתמש, הדיון הזה על דברים טכניים, על כן להרוס בית, כן ביידן מגיע, כן ביקור, אפילו ראש ממשלה הודה שהריסת בית מחבלים תציס את השטח. הם לא בוחלים באמצעים בשביל לפגוע בהרתעה הישראלית, שגם ככה בינינו חבר'ה, כמה זה מרתיע להרוס חתיכת גג, חתיכת חלון, שזה מה שקורה המשפטיזציה של מערכת הביטחון של צה"ל. זה מה שקורה, זה מה שעושים בסופו של דבר ברוב המקרים. כמה זה כבר מרתיע? יש עוד רציחות, זה לא מרתיע אף אחד. וזה גם הטיעונים האלה עלו ודיברו על זה עכשיו בבית המשפט. חבר'ה, תשתפו את הסרטון הזה. אם אתם רוצים לצאת על השטח, תצאו איתנו לשטח. אם אתם רוצים, תתרמו לנו, כי אנחנו נמשיך לחשוף אותם. ובכל הכלים שעומדים לרשותנו, הקשרים והחוקיים, אנחנו נמשיך לחשוף אותם ואת הפעילויות שלהם. ובאיזו שלב הם יצאו, ואתם עוד פעם תראו את עורך הדין פומרנץ דווקא בניגוד לנדיה דקה ודניאל שינר, כן, מדברת איתנו. יכול שזה יהיה מעניין, אז תמשיכו כמובן לצפות בנו, ומיד מיד מיד אנחנו נחכה שתיגמר ההתייעצות שלהם, ואנחנו נחזור לחשוף את פרצופם, מה שנקרא המעורר חלחלה של האנשים האלה שמגנים על מחבלים ועל מה שנקרא על האינטרסים של המשפחות שלהם בעקיפים על מחבלים, כן, זאת אומרת, הם לא הגיענו אליהם ביישובים שלהם חשופים אחרי שהם רצחו, כי הם דווקא, ודרך אגב, הם אמנם נשארו בחיים שתי המחבלים האלה לצערי, אבל אחד מהם גם כתב צבא, לקח בחשבון שכנראה הוא יחוסל בפעולת הטרור, כתוצאה מפעולת הטרור שהוא ביצע, והוא ידע שאולי הרסו לו את הבית של המשפחה שלו, ולא היה אכפת לו מזה, ולמשפחה שלו גם לא היה אכפת מזה, ולאף אחד לא אכפת שנרצחים יהודים שם בשטחי הרשות הפלסטינית ובעזה. ואני מקווה שאני טועה, אבל לפחות האנשים שמבצעים את זה, ואנחנו לא מדברים על אנשים שהם בכלל, אנחנו מדברים על טרור עממי, הם לא היו חברים באף ארגון טרור, זאת אומרת, הם לא עבר ביטחוני, הם ככה נכנסו לישראל, מה שנקרא, דוח, בלי שום בעיות. תחשבו שזה יכול להגיע בגלל תשתית או מנגנון החינוך הפלסטיני הקורא לסינה,
אתה קורא להרס, אתה קורא להשמדת יהודים. זה מה שקורה. אז אני קורא לכם עכשיו, חבר'ה, לשתף את הסרטון הזה ולחכות איתי בסבלנות עד שהם יצאו החוצה. אנחנו נחזור להראות אותם, ומי שרוצה יכול, אני לא יודע אם זה אפשרי בפונקציה הקיימת, אבל לדפדף קצת אחורה בסרטון ולראות שאנחנו הוצאנו איזו הצערה קטנה. עורך תדין פומרן, שגם הפעם האחרונה שאני פחות ראיתי אותה, הגנה כמובן על האינטרסים של הרוצח של יהודה דינמן שם באזור חומש. אנחנו רואים אותה מדי פעם, אנחנו נמשיך לחשוף אותה ואת המעשים השפלים שלה. חבר'ה, תעלו את הצביעות שלנו, תשתפו אותנו, תגיבו. זה ממשיך, זה ממשיך. אנחנו צריכים לחכות אותו טיפה, באיזשהו שלב הם יצאו, כן? כי מה לעשות? כשאתה עובד בשירות ממשלות זרות, אתה צריך להראות עבודה, נכון? אתה צריך לתקתק את העבודה. והנה, יש לנו פה גם מפתח ששומר עלינו, אנחנו כנראה בעייתים כמו תמיד, אבל זה שאנחנו חושפים את עורכי הדין, את הפרקליטים של המשפחות, שלמעשה לא צריכות אפילו להתאמץ יותר מדי בשביל להגיש את העתירות האלה. הן לא צריכות למכור לא רכב, לא את המסעית, לא את הדירה. יש פשוט ממשלות זרות שהן ממנות את זה בשבילם, נותנות להם את השירות, והם מורך, הם מתים על השירות הזה. אני הייתי גם שמח לקבל מה שנקרא תמיכה משפטית, איך אומרים? בחינם, פרו בונו. אבל זה לא קורה, והם לא עושים את זה. ואני חושב כל הזמן שאני פה, שאנחנו כמובן מצלמים אותם על המשפחות שאיבדו את היקר להם מכל, משפחת רבקוק, משפחת בן יפתח, משפחת גול. אנחנו במוצאי יום העצמאות שלנו, זה באמת מכה בבטן הרכה ומתחת לחגורה, לחטוף אירוע, מה שנקרא פיגוע אכזרי שכזה עם הגרזן. אני מבקש מכם, חבר'ה, עוד טיפה סבלנות והם יוצאים. אני סבלני, אתם יכולים גם להיות סבלנים. אנחנו נצלם אותם ונחשוף אותם, ואתם תראו איזה פרצוף, איך נראים אנשים שמגלים על מחבלים שמפרוטוענים, או לפחות באופן רשמי שייכים לעם ישראל. לא כמובן גברת דקה, לא הוציא אותה, כן. כמובן אנחנו נזכיר לכם שמי שהיום חונכת ככה, דואגת למעשה במקום המנכ"לית השפלה שמתפרנסת מהתעשייה הזאת, ג'סיקה מונטל, של המוקד להגנת הפרט, מי שהיום במקומה היא אחראי בשטח, זה עורכת עם דקה, שהיא בעצמה עותרת. ואחראית על מיכל פומרנץ והעורכת הדין השנייה שאיתה, על כל מה שנעשה פה. נזכיר שקרוב משפחה שלה רצח את החייל, אם אני חושב, זה היה משה תמם בשנות ה-80. זאת אומרת, גם במשפחה שלה יש אחלה רקע, ערבים ישראלים שרוצחים יהודים, ולכן היא בחרה כנראה לעשות מה שהיא עושה. אז עוד מעט אנחנו ממשיכים כמובן לצלם ולתעד אותם. קצת מידע זה חשוב, מוקד להגנת הפרט, 6 מיליון. תקציב של מעל 6 מיליון שקלים לשנה. נגענו כמובן על המחבלים הכי שפלים שאתם יכולים לתאר לעצמכם בשנים האחרונות. זכור לנו במיוחד הפיגוע בארמון הנציב, שבו דרסו את 4 הצוערים הקצינים. וזה ממשיך, חבר'ה, זה ממשיך, זה ממשיך. אנחנו רק היינו פה לא מזמן לצלם אותם כאשר נגענו על המחבלים על המחבל מבני ברק. האינטרסים שלו ושלו יהרסו את ה... בית שהוא גר בו, משפחה שלו. אנחנו קוראים לכם לא טיפה סבלנות, כי הם בהתייעצות אמנם, ויש להם איזה פה כנראה, זה הסדר שהם הגיעו איתו מנהלת בתי המשפט לקבל חדר ישר אחרי כל דיון כזה שפוגע ברגשות של כל ישראלי, יהודי טוב, אוהב ישראל. הדיון הזה, השימוש האלה בכלים של אירופה ומערבים לפתור בעיות של מזרח תיכון, כל הדיונים הטכניים האלה, כן להרוס את המשקוף הזה, לא להרוס את החלון הזה, כמה אבק זה יעשה לשכנים, מה המהנדס הבטיח בית האריסה, באיזה שעבאים, כן מגיע, זה דברים שהם לא מתאימים למזרח התיכון, חבר'ה. זה למה אם צרצו חשובים, אנחנו באים לדבר על הדברים, אנחנו באים להראות את זה, אנחנו באים להראות את זה לסדר היום. ומספיק עם השנש בכלים הלא אפקטיביים, הלפת צוחקים עלינו באמת, השכנים שלנו, המדינות השכנות, המנטליות של ה... מה שנקרא, של הרבה עמים אחרים שגרים פה, שאנחנו בכלל מדברים ודנים על דשים על הדברים האלה, שכאשר בני אדם נרצחים, במקרה הזה יהודים, אחרי מה שספגנו, כל הטבח והפוגרומי והתאי גזים 2000 שנה, אנחנו בכלל נרצחים יהודים, ואנחנו רואים לזה עוד כדיון טכני. כזה, ואתה יודע, בלי יותר מדי סנטימנטים, רגשות. כן, זה לא פשוט לצפות בזה כל פעם מחדש, ולראות כמובן את המדינה הנאבקת ועוד המדינה ננזפת
עורכי הדין של המדינה, על ידי השופטים לפעמים כי הם לא מדייקים באיזה פרטים, או זה לא עולה בקנה אחד עם פסק דין תקדימי אחר. אף אחד כמעט לא מדבר פה על המשפחות, מה שהם נרצו, ואנחנו מדברים פה על הריסת בית. מה עם הבית שנהרס, של כל אותם משפחות שאיבדו את יקיריהם, יהודים בארץ ישראל, מה עם הבית שלהם שנהרס? לא מדבר פיזית, מטאפורית. מה זה עוזר שיש את המבנה הזה עם האווירה בו, היא כל כך לא נעימה, מדכאת, פשוט מישהו בבני המשפחה פשוט לא נמצא יותר. פשוט יום אחד יצא לעבודה, יצא לחברים והוא לא חוזר יותר. כי פלסטיני שפל בשיטות מזוויות ואכזריות של ימי הביניים, בא ורוצח יהודים. בצאת יום העצמאות שלהם, זה מה עם הבית שלהם, הוא לא נהרס, אנחנו רואים פה את העורך הדין, פומרנץ. מעלה פה טיעונים, פשוט מגוחכים. מגוחכים, למה לא צריך להרוס את בית המחבל, מה זה הענישה קולקטיבית, מה עם הדין הבינלאומי, המשפט הבינלאומי. כל כך הם רחמת עליהם, אלה. כל המחבלים והמשפחות שלהם, כל כך רחמים, עורך הדין בום רצון, מה גם נראה אותה, אם יהיה לכם סבלנות, אנחנו גם נראה אותה. לא מזדהה איתם, אבל עם העם שלה לא מזדהה, לא מזדהה עם הכאב של המשפחות השכולות שאיבדו אותם. לא עם משפחת בן יפתח, לא עם משפחת חבקוק, בטח שלא עם משפחת גול. ולהגיד לכם גם המוסר הרקוב, הוא כמובן לא רק של עורכי דין האלה, כמובן שבשביל בצע כסף ככל הנראה עושים את מה שהם עושים. גם של המחבלים, הנהג שלקח אותם, נהג יהודי שהכיר אותם פעמים קודמות, גם היה בין הנרצחים, גם עמדו לשחוט אותו. אני מתאר לזה שלא בדיוק שילמו לו אחרי ההסעה הזאת, כן? קיבל גרזן בראש. פשוט נורא ואיום, אבל אנחנו לא יכולים להקל את זה. אנחנו ממשיכים לצלם אותם, ולצלם אותם, ולצלם אותם, עד שיחלחל אצל כל עם ישראל, מי זה האנשים האלה, מה הם עושים, ומה המטרה שלהם שהם קמים בבוקר. אז בבקשה, לפניכם. זה הדלת, פה הם נמצאים, פה הם דנים בעניינים טכניים, בעניינים של איך כבר, מה שנקרא, מתכוננים להחלטת השופטים, לדרך אגב, הדיון יימשך, כן? אנחנו כרגע יש מעמד צד אחד, צד המדינה, כנראה נעניין דברים טכניים של הנדסה ומאיפה, איך ההריסה הולכת בפועל להתבצע, כמו שאמרנו מקודם, כלים שלא מקיים, לא קשורים למנטליות האכזרית של אותם מרצחים, של המנטליות של האזור, של הלך הרוח פה באזור הזה, שהמדינה שבאמת הכי, יש פה הרבה מה לשפר, כן? הבנת הכי דואגת לזכויות מיעוטים, לזכויות אזרח, זכויות אדם, זה גם במקרה הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אבל אסור גם באמת שהדברים האלה להגזים בהם, כי אז מה שקורה פה, התוצאה היא כזאת, דיונים, דיונים, משפטיזציה, משפטיזציה, וזה ממשיך, ובינתיים נרצחים עוד יהודים, וזה לא עוזר, זה פשוט לא עוזר, זה לא... אז בואו נחכה שהם יצאו, לפי דעתי זה צריך לקרות כל רגע. אנחנו, חבר'ה, אם אתם, יש לכם קצת זמן להישאר בשידור החי הזה ולראות מי ישבר קודם, אז תהיו בטוחים שזה לא היה אני. אנחנו ממשיכים עליי וזה גם שעתיים עד שהם יצאו, ובואו נראה מי מחזיק, לא שחלק מהצופים מאבדים את הסבלנות, מצד שני, חבר'ה אחרים מצטרפים, זה טוב לנו, אז תשתפו, ואני פה איתכם, ואני לא הולך לשום מקום, עד שגברת מיכל פומרנץ, עורכת הדין, שכבר יש לה אג'נדה מאוד מאוד ברורה, כן, להגן למשפחות מחבלים, על אינטרסים של מחבלים, על מה שנקרא מנטליות הרצחנית של אותם אנשים. היא מתעלמת ובכלל לא, זה בכלל דברים שלא עולים בטיעונים שלה בבית המשפט. כמו שאמרנו, אג'נדה מאוד מאוד מתאבת ורקורה מהיסוד ומהשורש. לא נשמע. טוב, אנחנו כמובן התקרבנו לדלת. שוב אנחנו מדברים על דברים שקשורים ממש למהות החיים. ממש לדברים שהם הכי בסיסיים. אצל כל בן אדם מוסרי. אנחנו הופכים את זה לדברים טכניים, הופכים את זה לתעשייה, באימון ממשלות זוהרות. חבר'ה, אני ממליץ לכם כולכם להיכנס לאתר. של אם תרצו לפלטפורמה הכר את האוכר ולראות מאיזה ארגון המוקד להגנת הפרט, לראות מה כחות הפועלים, איזה נזק עצום הם עושים לנו למדינות הביטחון שלנו, למצאים שלנו להגן על עצמנו, על עם שלנו, כוחות הביטחון שלנו, מנסים לקשור את ידיהם, מנסים להדיר או להדגיש את הסבל במרכאות
שבני משפחות המחבלים, שעצמם הביאו לעולם מפלצות, שרוצחות יהודים, אחרי כל מה שעברנו, 2000 שנה בגלות, צריך להמשיך לחוות את זה פה, בגללם. בגלל פשוט המנהגים האלה, המסורות האלה, שהם רצח יהודים זה לא שווה שום דבר, והם נבקים באיזה משהו שהם המציאו. אבל שדם יהודי ימשיך להישפך. תודה רבה, סוף דלב שאני קצת צרודה. תודה רבה גבר. אז חבר'ה, אנחנו פה, יש לנו פה מחווה מאוד יפה מהמאבטחים. כוס מים, כי הם יודעים שאנחנו מחכים בסבלון, אנחנו עושים את העבודה שלנו. ונעלי זה ברכה ככה ש... אבל השם תתקבל בשמיים ויהודים יותר לא ירצחו פה אצלנו במדינת ישראל, ברוך אתה אדוני, יכול להיות שהכל יבוא. חבר'ה, אנחנו יודעים שאתם איתנו, אנחנו יודעים שהרוב השפוי, הרוב המוחלט, רובו ככולו איתנו, ואנחנו לא ניתן לדברים כאלה פשוט לחלוף מתחת לרדאר, כאילו הם לא קיימים. אינו, לא הייתה פה נוכחות תקשורתית, לא הייתה פה נוכחות של משפחות המחבלים, זה הפך להיות לעוד דיון טכני בסדר יום המשפטי של מדינת ישראל, לא אצלנו, לא בתנועת אם תרצו. אז אם לא טיפה סבלנות הם יצאו, ואנחנו באמת נחכה לרגע הזה. כי זה כבר קרה באמת שהם נשארו שם יותר מה שהם צריכים להישאר, אבל זה לא אומר שאנחנו מורידים את הרגל מהגז וממשיכים לצלם אותם ולחשוף אותם. הנה, כן, זה מעשה אותו חדר, אותו חדר שבו מדברים על דברים. אני יודע דיומה, כמו שאומרים, שמבחינת אנשים שבאמת שהפרנסה שלהם נובעת בצורה בלתי ישירה, חייבים לציין, כן, של לנהוג במינימום סטנדרט. של אמת, זה כן, זה... אין אפשר להסתיר את זה, נהרגים, נרצחים יהודים בארץ ישראל, וזה דואג להם באופן בלתי ישיר לפרנסה. זה עצוב. ואנחנו רואים שהם מנסים באמת לשבור אותנו. אבל בוא נראה מי מצליח, חבר'ה, למי שיותר רצון אז, למי שיותר רצון אז. לקדם אג'נדה חיובית, ציונית, מוסרית, או לאנשים שקיים בבוקר, כאשר יהודים שמייצגים אינטרסים. של אנשים שדם יהודי זה כלום בשבילם, זה כמו אוויר, זה כמו מים, זה משהו שהוא אין לו שום ערך. עצוב מאוד. אנחנו נמתין.